בסרטון זה נראה כיצד להחזיר תמונה שהתהוותה לנו בעקבות שינוי גודל או אפקטים מסוימים לצורה המקורית שלה. כפי שאתם יכולים לראות, יש פה קלפים עם תמונות, עליהן הפעלתי כל מיני אפקטים, ועכשיו אני רוצה להחזיר אותן למצב המקורי. בכדי לעשות זאת, אני לוחצת על התמונה, במקרה שלי האופנוע, נכנסת לתבנית תמונה, אפס תמונה, והתמונה חזרה למצב המקורי. בכדור הפורח לעומת זאת נוצר עיוות שנובע משינוי בגודל של התמונה המקורית. במקרה הזה אלחץ שוב על תבנית תמונה, אפס תמונה, והפעם אבחר באיפוס תמונה וגודל. והתמונה לא רק התאפסה, אלא גם חזרה למצבה המקורי. עבודה נעימה.